שלום, אני אריאל אלינסון ואנחנו נלמד אילוסטרטור בפחות מדקה. כלי העט, הפנטול, מאפשר ליצור קווים ישרים ועקומות מדויקות, אבל השימוש בו מצריך תרגול רב. אדובי הכניסה בשנים האחרונות לתוכנה את כלי העקמומיות, ה-curvature tool, שמאפשר ליצור עקומות בדרך נוחה ואינטואיטיבית. עם כניסתו של הכלי הזה גם לתוכנת פוטושופ, זה זמן טוב לדבר על הכלי הזה ועל תכונותיו. טוב, אז בואו נתחיל, כי אין זמן. כדי להפעיל את כלי העקמומיות, פשוט נקליק והעקומות ייווצרו מעצמן. אין צורך בידיות הישנות של הפנטול. לחיצה כפולה על נקודה תהפוך אותה מעקומה חלקה לפינה ולהפך. בחירת נקודת עוגן ולחיצה על delete תמחק אותה. העבודה עם הכלי קלה ואינטואיטיבית יותר מהפנטול, אבל האם היא יכולה להחליף אותו? לדעתי, כשיש צורך בדייקנות ויצירה של עקומות ספציפיות, אפילו פשוטות יחסית, הכלי הזה כנראה לא יכול לספק את הסחורה. וגם אם כן, כמות הנקודות שידרשו בכלי הזה כדי ליצור עקומה ספציפית גדולה יותר ממה שנדרש על ידי שימוש נכון ומדויק בכלי העט, פנטול. אז אולי אני מיושן, אבל אני נשאר לפחות בשלב הזה עם כלי העט הישן והטוב, הפנטול, ומשאיר את כלי העקמומיות, curvature tool, לכאלו שפחות מעוניינים להתאמץ. ועד כאן אילוסטרטור, בעצם גם פוטושופ, בפחות מדקה.